אני פרייר, וזה שרוב הצעירים במדינה מתקשים לסגור את החודש. אני פריירית, וזה שבמדינה שלי יש 1,631,000 אנשים מתחת לקו העוני, ומתוכם 774,000 ילדים. אני פרייר, שאני משלם 7.5 שקל לליטר דלק, כי בארצות הברית זה עולה לי פחות מחצי. אני פריירית, שאני נותנת למדינה שלי לסגול במדיניות כלכלית שלא רואה את האזרח. אני פריירית, וזה שלילדים שלי לא יהיה חינוך טוב. אני פרייר, שמשתחרר מהצבא אני לא אוכל לקנות דירה. אני פריירית, וזה שאני לא דואגת לעתיד שלי. די! נמאס לתת פרייר. היום זה הם, מחר זה אנחנו. הנוער יוצא לרחובות. 2/6.